פורים שמח חברים, היום אני נמצא באירוע מיוחד מונגש לחינוך מיוחד, וכשאני אומר מונגש זה אומר שגם הסאונד והמוזיקה צריכים להיות בעוצמה נמוכה מאוד. עכשיו אתם בטח חושבים, רגע, אז איך תהיה שמחה בלי ווליום חזק? איך נשמח בלי המוזיקה הרועשת? אבל תשמעו טוב, השמחה האמיתית לא תלויה בווליום, אלא במה שיש לנו בלב. אנחנו כאן כדי לשמח, והאתגר הזה, אם להוריד את הווליום, ורק הזדמנות להוכיח ששמחה אמיתית לא צריכה תירוצים. אנחנו נרקוד, אנחנו נשיר, אנחנו נחייך ונפיץ את האור, נכון? גם בלי רעש חזק. כשאנחנו שמחים באמת, זה חזק יותר מכל רמקול. אהבתם? מה אתם אומרים? האם השמחה שלנו תלויה בעוצמת הסאונד? ברור שלא. תכתבו לי כאן בתגובות איך אתם מוצאים את השמחה גם בדברים הקטנים. בואו נשמח בכל מצב. פורים שמח כולי!